אז מה כוח חברים, כאן אני בצפון חמש. אם אני אשחק 1v1, בסרטון שלנו אני אשחק כמה מכריע. אם אתם רוצים לשחק איתי, תגידו לי בתגובות. ואני בכללי אשחק פורטנייט. אבל רציתי לעלות פעם אחת 1v1, נראה לי אני אעלה עוד פעם. תעזור לי להגיע ל100 סאבים, בבקשה. טוב, עכשיו אתם רואים שאת זה קיבלתי. טוב, אני ברמה 7, 107, התחלתי משחק. טוב, מקווה להנצח. אחד בבית שלנו, בבית הספר, ודומה לזה. עשינו לכם בקטורים ופלוגים, אם מזיזים כדורים, אני סתם להראות הרגתי אותו בשנייה. אני מתחבא בתיבה הזאת. קיבלתי משהו טוב דווקא. אני פול כמעט. בוא נעצור את זה. יש פה משהו גרוע. וואי, פגעתי בו בפעמים, ואיך הוא לומד? כמה חיים יש לו? אני אפילו לא משחק בכלל. למה יש לי פרסומת בטלפון? אל תתייחסו על זה. אני אקבל משהו טוב. טוב, סיבוב לול אגדי לא אוי, זה היה קרוב ממש. טוב, זה גם טוב, לפחות קיבלתי משהו. פעם נשחק 1v1. טוב, אני אפתח את זה, אני אקבל. בוא נזה 2 3. קיבלתי משהו טוב, בסדר. זה טוב. טוב, קיבלתי טוב, אני מקבל משהו טוב, בבקשה. אם אני מקבל משהו טוב, הוא בסדר. אם אני מקבל משהו טוב, תרשמו לרוץ. טוב, קיבלתי תיבה, אז תנו סאב בבקשה. תתייחסו על זה.
שלחו לי הודעה. לא קיבלתי כלום, אבל אני קרוב בשביל לקבל משהו. טוב, בוא נתחיל ל-1v1 נגד מישהו. בוא נחכה. אם אתם רוצים שאני אעלה עוד תוכן כזה, תרשמו לערוץ ותגידו לי בתגובות פשוט, ותעשו לייק, ככה אני אדע אם אתם אוהבים את הסרטון הזה. זה כמעט דקה. נראה לי זה יהיה דקה. כמעט דקה. הנה התחיל. טוב, נראה לי נגד מישהו טוב. לא בדקתי. טוב, בוא נתחיל. כמו שאתם רואים, אני לא כזה טוב בזמן, שאני בטלפון. יש לו את האיש הזה בגלל שהוא ראה עליי. הוא יוריד לי הכל. טוב, בוא נחשמל אותו. פגע בו? לא פגע בו. אני עוד מת. עוד שנייה מת. מתתי. טוב, הייתי קרוב. טוב ממש. פגעתי בו הרבה. אבל הוא יחזר לי. כמה פגע בי מלא. מה זה במשפחה רבה? ניצח אותי, מה זה? בבקשה תרשמו לערוץ, ביי, זה הסרטון של היום.